שיעור 26. כתבו. הוא לא מבין צרפתית. הוא אינו מבין צרפתית. היא לא יודעת איך קוראים לו. היא איננה יודעת איך קוראים לו. אנחנו לא מדברים סינית. איננו מדברים סינית. הן לא עובדות עכשיו. הן אינן עובדות עכשיו. הוא לא מדבר בהיגיון. הוא אינו מדבר בהיגיון. היא לא שואלת לעניין. היא אינה שואלת לעניין. אתה לא משיב, עונה לעניין. אינך משיב לעניין. אני לא זוכר איפה נפגשנו. אינני זוכר איפה נפגשנו. הם לא חושבים על הבעיה. הם אינם חושבים על הבעיה. השלימו. יוסי, אני לא פוחד ממך. אינך מפחיד אותי. חנה, מדוע אינך שואלת כאשר אינך מבינה? יש לו ידע ברפואה, אבל הוא לא למד רפואה, הוא איננו רופא. אני מקשיב לך, אבל אינני מבין אותך. היא איננה נכנסת לדברי חברתה. מדוע אתם אינכם מצטרפים לטיול? אתם מפריעים לי. איני יכול להתרכז וללמוד לבחינה. הם אינם כועסים עלינו. הן אינן מסכימות איתו. הרעש בלתי נסבל. אנחנו איננו יכולים לישון. היא מייעצת לאנשים, אבל היא איננה מבקשת מהם דבר בתמורה. מילת היחס אל בנתיה. אני אליי. אתה אליך. את אלייך. הוא אליו. היא אליה. אנחנו אלינו. אתם עליכם. אתן עליכן. הם עליהם. הן עליהן. שיחה ממתינה. דני מתקשר אל רותי. הוא מתקשר אליה. היי רותי, אני מתגעגע אלייך ורוצה לבוא אלייך. גם אני מתגעגעת אליך. רק רגע, יש לי שיחה ממתינה. אני כבר חוזרת אליך. חזרתי אליך. מי התקשר אלייך? יוסי התקשר אליי. הוא הזמין אותי אליו. מצוין, אנחנו יכולים ללכת אליו ביחד. השלימו. החזרתי לו את ההלוואה שהוא נתן לי. הם באו אלינו כדי להחזיר לנו את הספרים. יוסי, התקשרתי אליך כדי לספר לך חוויות מהטיול שלי.
היא פנתה אל המורה וביקשה ממנה עזרה. רותי, התגעגעתי אלייך, לכן שלחתי לך פרחים. היינו בסביבה ורצינו להיכנס אליכם, אבל לא הייתם בבית. הם הזמינו אותנו לביתם והסבירו לנו איך להגיע אליהם. נסעתי אל רותי אתמול. הגעתי אליה בערב. חזרתי אליה כדי להחזיר לה את הספר. סיפרתי לו שהתגעגעתי אליו, והוא אמר לי שגם הוא התגעגע אליי. מוצא חן בעיניי, חגיגת בר מצווה. רוני מספר. אתמול חגגתי בר מצווה. כשעליתי לתורה בבית הכנסת, התרגשתי מאוד. התפללתי וקראתי את ההפטרה. אחרי התפילה, כל המשפחה הקרובה באה אלינו הביתה. אמי הכינה ארוחה חגיגית. קיבלתי מתנות יפות מאוד. קיבלתי אופניים מהדודים שלי. האופניים מוצאים חן בעיניי. מסבתא ומסבא קיבלתי מצלמה. המצלמה נהדרת. והיא מוצאת חן בעיניי. הוריי קנו לי מחשב חדש. המחשב מוצא חן בעיניי מאוד. דודתי חנה קנתה לי נעלי ספורט נוחות וטובות. הנעליים מוצאות חן בעיניי. חגיגת בר המצווה שלי הייתה חוויה נהדרת.